האורח הראשון שלנו, הפסיכולוג רפי יעקבי, ערב טוב לך. ערב טוב. אתה אורח שלנו לרגל הולדת הספר בית ספר לידידות, ואני מבין שבית ספר לידידות זה גם שם הגישה והמכון שאתה מנהל. מה זה בית ספר לידידות? אני צריך להתייחס לשני דברים, גם למילה בית ספר וגם למילה ידידות. אני אתחיל מהסוף. ידידות לגביי זה לא כך מושג רומנטי. זאת התייחסות במישור האישי ליכולת בכל תחום, להפקת היכולת, והתייחסות להזדמנות שיש ליכולת שלנו להתבטא. שכאשר מישהו יודע לתת לזה ביטוי, יודע להוסיף לעצמו ולא להזיק לעצמו, אז הרי הוא מיודד עם עצמו. מתבקשת פה פשוט שאלה. כן. אתה חושב שידידות היא פתרון לבעיות? ידידות היא כלי מסוים, כן? כלי הפקה אפילו אם אתה רוצה, שמקדם, אני לא כך אוהב את המילה בעיות, כי התעסקות עם בעיות מטפחת את הבעיות, ואילו התעסקות עם היכולת מטפחת את היכולת. כלומר, זאת השקעה הרבה יותר... אז אולי זאת התזה שלך, זה ההבדל שלך כן, בין האחרים. בעיקר. עכשיו, המילה במישור הבין אישי זה הבחנה ביכולת של השני, וניסיון להתמצא באיזה אופן אחד יכול להוסיף לשני. כאשר שני אנשים מוסיפים זה לזה, זו עסקה ידידותית, כדאית ומספקת. העסקה הזאת נשמעת כדאית מאוד ומאוד מגרה. השאלה באמת אם אפשר ללמוד ידידות. העניין די מביך אותי שצריך בכלל להסביר דבר כל כך מובן מאליו. אנשים משום מה מצפים שיהיה להם טוב בחברותה בלי שהם משקיעים. בכל מקצוע אחר אנשים יודעים לקשור את מידת ההנאה והסיפוק שהם מפיקים מהמקצוע שלהם בכמות ההשקעה שהם השקיעו, בניסיון המצטבר שלהם. בוודאי שידידות ניתנת ללמידה. לא, אני לא מדבר על ידידות במובן כלל עולמי, אלא השקעה מסוימת בבן אדם אחר. בספר שלך אתה עוסק בנושאים שונים, ואחד הנושאים שאותנו עניינו זה הפרק שאתה מקדיש וקורא לו להזדקן בכיף. כן. הצירוף הזה מאוד מוצא חן בעינינו, להזדקן בכיף, שאכן אפשר להזדקן בכיף. וזה פרק שעוסק במערכות היחסים בגיל הזה. אולי תוכל להקדיש לו כמה מילים. כן, אני צריך להקדים באמת משהו. כאשר אנחנו צעירים ועמוסים בפעילויות, הרבה פעמים אנחנו נוטים להזניח את ההשקעה הידידותית שלנו במישור הבין אישי. נניח הרבה זוגות עסוקים בגידול הילדים ובחובות ובבעיות פרנסה, ומזניחים את עצמם. ככל שאנחנו מתקדמים בשנים, אנחנו מתפנים מדברים מסוימים ומפעילויות מסוימות, וכאן מידת החשיבות שישנה ליכולת הידידותית נעשית קריטית. ואני נתפצל לשני תסריטים. אלו שבכל זאת השקיעו לפני כן, אז ההתפנות שלהם מתמלאה ומתמלאת בחברות שלהם. היא נעשית מספקת והיא משתבחת עם השנים. ידידים ותיקים יודעים להוסיף זה לזה וליהנות זה מזה בצורה שממלאה כמעט כל חלל ריק שמתפנה. טוב, אז כדי להכיר את כל הנושא נצטרך לקרוא את כל הספר. תודה רבה לך רפי יעקבי. תודה גם לך.